אתה לא מאמין שזה יגיע דווקא אליך לבית, ועוד ממש, זו סיטואציה שבאמת אי אפשר להאמין. וזהו, פחד מוות, ממש, אתה רואה את המוות בעיניים. אין יום שאני לא זוכרת את זה. אין יום שאני לא זוכרת את זה, ללכת, להיות מטופלת בבריאות הנפש, כאילו בגלל המצב, זה כאילו... ושאני לא יוצאת מזה, ושעדיין לא הצלחתי לחזור לעבודה, זה משבש משהו בחיים. היום ההרגשה היא מאוד קשה. אין ביטחון במדינה, לא ברור על מה נלחמנו, למה אנחנו שואפים. אנחנו פשוט חיים, ואף אחד אין לו תשובה לקראת מה הולכים. אתה לא מרגיש שהולך להיות פתרון לנושא הזה, אלא יום ויום אתה שומע עוד קירות ועוד קירות, ואף אחד, התשובה היחידה שאומר לך, תהיו גיבורים, תמשיכו לשרוד, תמשיכו לקיים את המדינה, ויהיה מה שיהיה. שלום רב לכם, אנחנו בעדכון חדשות מיוחד בעקבות עוד ניסיון פיגוע. היום חייל נדקר בקריית גת, הנשק פלסטיני שהגיע למקום ניסה לחטוף ממנו את הנשק. אנחנו רוצים להתעדכן בעזרתך כתבנו הצבאי ניר דבורי. אנחנו מדברים הרבה על ירושלים, על אזור השטחים, אבל עכשיו זה קורה גם בקריית גת. נכון, וזה קורה עופר כאשר החייל יורד בתחנת האוטובוס, יורד מן האוטובוס, ואז למעשה בתחנה בסמוך לה מתנפל עליו אדם שעל פי עדי ראייה הוא פלסטיני, מצליח לתקוף אותו ואז בעצם לקחת את הנשק, ועם הרובה רץ לעבר מבנה שנמצא בסמוך. אני חזרתי מקניות, אמא שלי הייתה בבית, כאילו לא ידעתי עדיין כלום על האוטובוס שירד, לא כלום. אני ירדתי בחנייה הרגילה. זה כל הבלגן היה על הכביש שם. הוא כבר היה פה, אני כמובן לא ידעתי כלום. עליתי עם עגלה של קניות של סופר, יש לנו למטה בשכונה. ועליתי עם הקניות. אני נכנסת עם עגלה של קניות. נכנסת רגיל, פותחת את הדלת. באה לסגור את הדלת. ומקבלת דפיקה כזאת. פתאום אני רואה מישהו מולי עם אקדח, עם רובה, שאומר לי שקט כאילו, וסוגר את הדלת. ממש, סוגר, לא נועל, הוא רק סוגר את הדלת, תופס אותי ואני מתחילה כבר להבין, אז אני צועקת. והוא תופס אותי ככה ונכנס למטבח. שמעתי רק את הרעש של הסכו"ם שהוא לוקח משהו, והוא בא, מנסה כאילו, אתה יודע, מנסה להגיע לצבא. עכשיו, אני מהפחד שהוא לא ידקור אותי, אני מתכופפת ונותנת לו מכות כאילו לשחרר אותו. ובזמן הזה הוא הבין שהוא לא מצליח, או שכנראה לא היה לו, לא יודעת, זה לא היה משהו שהוא יכל לדקור אותי איתו. אז הוא נכנס בחזרה לבית, למטבח, והתחלנו לרוץ, ראיתי אותו עוד מסתכל עלינו, עוד פעם יוצא כאילו מהדלת, מסתכל, ברחנו. הוא נכנס לבניין הזה, חבר'ה, לבניין הזה. נער שחום כזה, רזה, עם שיער מקורזל קצת, כאילו... אני זוכרת את הפנים טוב, אבל אני לא יכולה ממש... קח. בחדשות ראיתי שאני רואה כבר שהוא ירוי בתוך הבית. לא האמנתי שהוא בכלל נשאר בבית.
אז הבנתי כבר שראיתי שהוא ירוי בבית, כולו דם. רק אחרי 3 שעות, 4 שעות, הצלחנו לרדת לבית, אחרי שניקו פה ועשו... קריית גת הייתה בעוצר למשך כמה שעות אמש כשהתנהל מרדף אחרי מחבל שדקר 4 בני אדם. הסיפור מתחיל ב-21 בנובמבר, מוצאי שבת, בערב, בסביבות השעה 6:30. אחרי הבדלה אני מתלבש, שם בגדי ספורט, יוצא לאימון. זה היה מוצאי שבת, תכננו לצאת לסרט עם הבת הקטנה והחברות שלה, ואימא שלי גרה לא רחוק ממני. אני בשאול המלך, היא בדוד המלך. אז אמרתי לבעלי, תלך לאסוף את החברות של הבנות, אני לבינתיים אקח את הילדה לאמא שלי. האזור הזה מאוד חשוך בלילה, הוא לא מואר. התחיל בריצה, ריצת חימום. אני עם אוזניות על האוזניים, בהרגשה די בטוחה שאני באזור של הבית, באזור מוגן, בלי שום חשש לשום כיוון לאיזה תקרית כלשהי. ואז בעלי חייג, אמר לי, תרדי, אני כבר מגיע. ירדתי למטה, חיכיתי בדיוק במדרכה, את המכוניות. באזור הזה פחות או יותר, תוך כדי ריצה, יש מעבר צפוף בין העץ למדרכה. לפי מה שאני זוכר, מתחיל להתקדם איזה בחור צעיר, משהו בסביבות הגיל 17-18, ג'ינס, מעיל שחור. הוא עובר אותי ואז אני מרגיש אגרוף בגב. בודק את הגב שלי, מסתכל, ואז אני רואה שאני מדמם, ואז נופל לי האסימון. אני מבין שנדקרתי, שהייתה פה פעולה של דקירה. כאילו אני ירדתי ומישהי בדיוק עברה. ופתאום אני שומעת שהיא צועקת. לא חשבתי שמתחבא שם מחבל, לא חשבתי שדקרו אותה. ברגע ששמעתי את הצעקה שלה, באתי לקראתה. יש כאן 2 פצועות, מי דקר אותה? כנראה ערבי, זה היה פיגוע דקירה. וברגע שראיתי שהוא בא אליי, אז הבנתי שאני נמצאת פה במצב לא רגיל, וחזרתי בחזרה לכביש ורצתי, ואז אני שמעתי אללהו אכבר ומכה בראש. ואז הגיעו כוחות ההצלה וכוחות הביטחון, ועזרו לי לחסום את הדימום, והעלו אותי לאמבולנס. קיבלתי את המכה, באותו רגע קיבלתי מן איזה זעזוע כזה, ואני לא בגלל זה אני גם לא זוכרת שהוא דקר אותי. אני לא זוכרת. כאילו כמה שאני כבר 5 חודשים אחרי המקרה מנסה לשחזר, אני לא זוכרת מתי הוא הספיק לדקור אותי. וגם למעלה. אני לא מוותרת. כי מאז המקרה, אין מצב שהדלת שלי תישאר פתוחה. אם זה למעלה, למטה, גם אם 5 דקות הבעיות שלי יורדות, אם זה לזרוק זבל, אם זה למכולת, אין מצב שהדלת נשארת פתוחה. מהפחד שזה יכול להיות כל אחד שיכול לבוא. קודם כל, לפחד מכל דבר קטן, שאני בחורה בכלל, שכאילו לא חרדתית משום דבר, וזה שינה אותי. בעניין הזה שאני מפחדת, גם על הילדים יותר, וגם על כל דבר קטן יכול להקפיץ לי, ומפחד שלא קשור בכלל למחבלים. זה קשור לכל פחד, לא משנה, נגיד סתם ברכב שאני נוהגת, אם משהו כאילו הקפיץ אותי, עניין של איזה רכב שקפץ לי, אז הפחד בחזרה אותו פחד, כאילו משהו שאי אפשר להסביר. זה פחד שלא עובר. בהתחלה כל פעם הייתי חולמת על זה, כל פעם הייתי זוכרת את זה. קשה לי להסתובב בחוץ,
האירוע חוזר על עצמו בלילות, חושבים על זה מאוד ביום. אני אישית, זה מאוד הגביל אותי, כי אני אדם שמאוד איש של, אני מוכר בתור אדם ספורטאי, שיוצא לריצות, חצי מרתון, ואומנויות לחימה, וחדר כושר מאוד שעומד על אותי זה עוד ממש לרמת אפס. זה שיבש הכל, אם זה עם הילדים, אם זה עם הבעל, אם זה עם המשפחה. ויש כאלה שחושבים שאני לא רוצה לצאת, ויש כאלה שחושבים שאני כאילו מסתגרת בבית ולא מנסה. אבל אני כן רוצה. באמת שאני רוצה לחזור, אבל זה כאילו משהו עוצר אותי. עוד לא הצלחתי לחזור למי שהייתי לפני. מהפיגוע הזה אני מפחד על עצמי, מפחד על הילדים שלי. כל הרגשת החופש, הביטחון שלי פה במדינה ירדה לרמת אפס. אני לא בוטח באף אחד, חוץ מבורא עולם. כל יציאה שלי, של הילדים שלי, לחוגים, לטיול, לכל דבר מלווה בחששות, בשאלות, בביקורות, בבדיקות מאוד מקיפות עד שאני מאשר להם לצאת. את מתחבא פה? שובבה שלי. בואי מתחבא? יאללה בואי, תסנך ליעלי? יאללה בואי. עכשיו? כן. עכשיו בואי. מה זה מקרה? הילדה הקטנה שלי אוריה השתנתה, היא חובה הרבה דברים, כנראה שזה גם בגללי. בטוח שזה בגללי, כי גם אני עדיין לא חזרתי לעצמי, אבל אני מקווה לאט לאט שהכל יסתדר. בואי נלך ליעלי. הנה, אנחנו נלך איתם, בואי. נו? לא. יעלי רוצה שתבוא לשחק איתה. לא בא לי לשחק. טוב, בסדר. אל תזרחי. זרחי. עם אירוע כזה, לי יכול להיות 300 מטר מהבית, בצורה הכי תמימה שיכולה להיות, יכולה להיות בכל מקום. אז אני אישית לקחתי את זה קשה, ואני מחדיר את זה בתוך הבית שלי. מה אחרים עושים עם זה, עוברים לסדר היום, אני לא יודע. אבל זו ההתנהגות שלי. אם פעם לא אכפת לי להשאיר את הבית פתוח במהלך היום, אז היום אני מקפיד של לנעול את הבית במהלך היום. אחרי שהיו אירועים שמחבל בא ונכנס לבית ושוחט שם ילדים והורג שם אנשים, אז זה יכול להיות בכל מקום, לאו דווקא באיתמר או באיזה יישוב מסוים, זה יכול להיות גם בחזי שם בקריית גת ובכל מקום. אני לא עשיתי כלום למישהו, אני לא מפריעה לאף אחד, אני עובדת, אני באה. אז למה אני צריכה כאילו ביום בהיר לקבל איזה, להתעכל במחבל, ושהוא יהרוס לי את החיים שלי, כאילו אני מפחד בלילה, אני לא, ואני אאשים את כל הערבים. אני אאשים את כולם, כאילו בשבילי עכשיו כולם אותו דבר. אל תזרחי. אל תזרחי. סלאם עליכום, קוראים לי אחמד ואני גר בירושלים, אני לומד באוניברסיטה. איזה דבר שניים, מי כמוני נהנה מכל העולמות. היום אני מתון וחייכן, מחר אעוף לשמיים, אשלח לגיהנום.